שלום דלית, אני שמח על התצוגה של הספרים הנפלאים שלך. אני אשמח שתספרי על הספרים שהוצאת בהוצאת חדרים, וגם תבחרי עוד איזה ספר או שניים מהספרים האחרים שלך. ערב טוב. לפני שנה הייתה השקה של ספר השירה שלי, בהוצאת חדרים. שנה לספר שנקרא אשליה של שקט בענן. הספר הזה מכיל שירים שבחלקו הראשון אלה שירים אגותיים עם מחשבות, הזמן מדבר הרבה פה, הגיל, הזמן. והחלק השני הוא סיפורי משפחה, שמן הסתם הם יותר נוגעים, כי יש בהם את האלמנט הרגשי. ומסיים את הספר, מסיימים את הספר פתיתים, שזה שירים קצרצרים עם איזה פאנץ' בסוף. הספר אחר שלי שהוצאתי בהוצאת חדרים הוא הסיפור בקצה הקפה. אלה הם סיפורים אותנטיים מתוך חנויות בתי אוכל, מסעדות, כשאני הייתי נוכחת בהם, ופשוט ישבתי וצפיתי באנשים שבאו למסעדות, ומצפייה באנשים, התבוננות, לומדים סיפורים על האנשים. כמובן שהסיפורים היו אלה שאני ראיתי בעיניים, והאנשים שהיו במסעדות, הם בשלב מסוים עזבו את המסעדה, את הבתי האוכל, ואני נשארתי עם הסיפור. אז ישנם סיפורים שהם אותנטיים לגמרי, ויש סיפורים ש... קצת הוספתי להם את הסופים כפי שאני ראיתי אותם. עוד ספר שלי שהוא יצא בהוצאת עקד, הוא סיפורים לחנות יד שנייה. זה על אותו עיקרון, אלה הם סיפורים שלי שאני כותבת אותם מתוך שהייה שלי בחנות יד שנייה. בחנות יד שנייה אנשים מביאים איזה בגד, איזה חפץ, ולפני שהם נפרדים ממנו הם מספרים את הסיפור שלו. ופה יש 20 סיפורים מאוד מאוד מרגשים על חפצים, על אנשים שהגיעו לחנות יד שנייה. אז אני כותבת גם שירים, גם סיפורים קצרים, ועוד מעט עומד לצאת בהוצאת חדרים, ספר מאמרים שלי. רשימות ביקורת על ספרים, רשימות שפורסמו בכתבי עת ב-40 שנים האחרונות. תודה רבה. תודה, דלית.